יגאל קאופמן, אדם מדהים, איש שיווק מספר 1 בישראל. הכי חשוב, זה בעצם לא מה שאתה מעיד על עצמך, אלא מה שמעידים עליך. וכל מי שהיה באינטראקציה עם יגאל, נתן לי להבין שאפשר לסמוך עליו, שזה הכי חשוב. אלוהים של הדיגיטל ושל העסקים בעיניי, באמת. אני חייב להמצא עליו בחום גדול לכולם. אם אתם מתלבטים אם לעבוד עם יגאל, זה הזמן שלכם לבחור ביגאל באופן חד משמעי. אתה חד, אתה חריף, הניסיון שלך עשיר בטירוף. כל שיחה איתו שווה זהב. יגאל יש המון ידע, הוא אדם מאוד מקצועי. בן אדם חד, איש מחירות, אני לא נתקלתי בדבר כזה. בן אדם עם לב ענק, כולו נתינה. מוח חד, חבל על הזמן. נותן הרבה יותר ממה שאתה מצפה לקבל. עושה סדר בראש בכל מה שקשור למחירות. ממש מנטור לחיים. גם סוגרת יותר עסקאות, אז ממליצה בחום לכולם. קיבלתי כל כך הרבה ערך על מחירות. כמה ימים אחרי אני כבר רואה תוצאות מטורפות. קיבלתי את הסדנה של יגאל וקיבלתי המון השראה, המון ביטחון. היה לי פשוט כיף בסדנה של יגאל, באמת. צריך להגיע לבן אדם בלי להרגיש שאני מתחנן אליו. יגאל זו הכתובת. כשהאוויר במפרשים יורד וצריך משאב חדש ורענן.